ערב שבת שלום לכולם, לומדים כבוד קדושת אדמו"ר האמצעי קודש הקודשים, ספר דרך מצוותיך. היינו צריכים ללמוד את זה אתמול, אבל פשוט הייתי אחרי נסיעה והיה קשה קצת, אז אנחנו נעשה איזו השלמה קטנה, כמה שאפשר לפני השבת. אז ככה, אני מקווה שהשבת שלכם מוכנה, בעזרת השם יתברך, אז תוכלו לשמוע. להוסיף תבלין של שבת. כתוב, ראשית חוכמה שערה העירה, את זה למדנו בפעם הקודמת, הסוף של זה, אמרנו שיש עבד קנני, זה בעולם העולם העשייה, ויש עבד עברי שזה בעולם היצירה, ויש אמה עברייה שזה הנשמה, בעולם הבריאה. עכשיו, מבחינת עבד קנני זה נחלה בהפקרה, הוא מעדיף הפקרות. אז הבחינה הזאת זה כאן, איך הם עובדים את השם יתברך, רק מצוות בפועל ממש שהם מוכרחים. הוא מניח תפילין, כי ככה לימדו אותו, הוא שומר שבת, ככה לימדו אותו, אבל הוא לא עובד על הכל. כתוב פה, רשעים מלאים חרטות והיינו מחמת השבט. מי הוא השבט הזה? זה האור האלוקי שמאיר בנשמה ומעורר אותה לתשובה. הבת קול, שלמדנו על זה הרבה פעמים כבר, שהבת קול שמתעוררת למעלה, אומרת שובו בנים שובבים, ואז זה מעורר לו את הנשמה, אז יש לו הרהורי חרטה, אבל הוא לא חוזר בפועל בתשובה. רשעים מלאים חרטות, והיינו מחמת השבט. מי זה השבט? אז השבט זה... שבט זה שוט, ובחינת הערת האלוקות שמאיר על נפשו ובחינת מקיף, אז האור האלוקי שמאיר על הנפש שלו גורם לו אשר השיעור שלנו לזכות כל עם ישראל וגם לרפואה שלמה של אשר בן דונה וגם לנחם מנדל בן ריסקה, וגם הבן של טלי, נו, אני זוכר, וגם לזכות שרה אור, הבת מאיה, וטלי, הבן שלה גם היה מורגם ומורשם, אני מקווה שהיא כבר מתעוררת, אני אתעורר, בר שמעון צבי בן טל פנינה, כל חולי עמו ישראל. טוב. אז האור האלוקי שמאיר על הנשמה גורם לרשעים שיהיו מלאים חרטות, אבל הם לא חוזרים בתשובה לגמרי. כמאמר הזל, הכל בי, עשרה שכינתא שריעא, רק עצם זה שיש עשרה יהודים, אפילו לא עושים שום מצווה, עצם הכינוס של עשרה יהודים ביחד, אפילו לא חייב להיות צדיקי, יכול להיות עשרה רשעים, שכינה שורה שמה. מה זה השכינה הזאת? זה האור המקיף. האור המקיף שורה במקום שיש עשרה. כשמכהו בו, מאיר בו איזה גילוי הערה. כי עניין מזלך הזה, אז המזלך הזה הזה אנחנו כבר... המזלך הזה הזה, אנחנו כבר דיברנו על זה הרבה פעמים, ונתנו המון המון דוגמאות. על זה שאנשים ידעו אפילו עתידות, בלי לדעת בבירור, כמו למשל אמהות שקולות, ש-15 שנה לפני שהבן שלהם נהרג כבר, ידעו מה יהיה. ויש לה כיוון הזה, יש לה כיוון אחר, יש לה כל הכיוונים. מזלו חזה, המזל שלו חוזה. כשהזכרתי במצווה מ"א, פרק ב', אז היו שב להשם ומתחרט על חטאיו.
וזהו סיבת הרהורי תשובה שנופלים פתאום לבעל עבירה כידוע. מאיפה בא לו הרהורי תשובה האלו? משני מקומות, שזה היינו הך. אחד זה מהבת קול שבשמיים שובו בנים שובבים, והשני הוא מהארת האור המקיף שמאיר בו, ואז גורם לו הרהורי תשובה. אז כל זה היה עבד קנעני, ועבד קנעני זה הדרגה הכי נמוכה. עבד עברי זה כבר דרגה, ועבד קנעני אמרנו שהוא בעשייה, ועבד עברי זה בחינה למעלה מזה שזה כבר ביצירה. ועבד עברי שמבחינת יצירה היינו שמאיר בחינת מידות של הנפש אלוקית בגילוי בנפש הבהמית. אז פה כבר היות זה יצירה, יצירה זה כנגד הלב, בריאה זה כנגד המוח, ואם הבריאה כנגד המוח זה חוכמה בינה ודעת, ויצירה מה זה יהיה כנגד המידות, אז זה יהיה חסד גבורה, תפארת, נצח עוד יסוד, אלו הם המידות. אז מה יאיר לו שם? היות שיש שם הערה יותר גדולה מאשר בעולם העשייה, אז שמה כבר יכול להיות לו הערה לאהבת השם וליראת השם. ויש לו אהבה להשם. מאיפה הוא מקבל את ההערה הזאת? מהמקיף של היצירה. אז זה משם הוא מקבל, מהמקיף של יצירה, אז שם הוא מקבל כבר את האור לאהבת השם. להימשך אחריו, ולא נחלק כלל בפריקת עול. מי שהוא כבר מקבל הערה מעולם היצירה בבחינת עבד קנעני, עכשיו דבר, אז הוא כבר לא נוח לו פריקת עול, עבד עברי. עבד קנעני נחלה בפריקת עול, אבל עבד עברי לא נחלה. עכשיו בשביל להבין את הנקודה הזאת, אתם צריכים להבין שזה לא מדובר פה על שלושה אנשים שונים. לא מדובר פה על שלושה אנשים שונים, מדברים פה שכל אחד ואחד מאיתנו יש לנו את זה בנפש. הנפש שלנו היא בבחינת עבד קנעני, והרוח שלנו היא בבחינת עבד עברי, והנשמה שלנו היא בבחינת עבד עמה עברייה. ועל דרך זה, זאת אומרת, כל השלושה האלה זה אצלנו בתוך הנפש, בתוך בן אדם אחד, זה לא שלושה אנשים שונים. כל אחד מהעבודות השם האלה זה שייך לכל אחד ואחד מאיתנו. אף על פי כשבאים לו ענייני עולם הזה, הוא מתענג מהם, אז מי שכבר זכה שמאיר בו הבחינה של היצירה, ויש לו כבר אהבה לשם, והוא לא רוצה בפריקת עול, אבל בכל אופן, בעניינים של עולם הזה, הוא מתענג בהם. אם הוא הולך לאיזה מסעדה, כשרה 100% בהשגחת הבדץ של כל הבדצים שיש, אבל הוא מתענג על הסטייק ועל קטשופ חריף. אז הוא מתענג מזה, אבל הוא לא נמשך אל זה. זאת אומרת, יש לו עדיין מה לעבוד, שצדיק אוכל לסוב הנפשו. אבל אין רצונו להימשך בהם לכתחילה. הוא לא רוצה להימשך להם. כשבאים פתאום נתפעל בהם מאוד, הוא במרירות על ההתפעלות. זאת אומרת, לא רק בזה, בכל התחומים, גם בתחום של עריות. נגיד, פתאום הוא ראה איזה משהו, הוא לא התכנן לראות, אבל הוא פתאום ראה איזה משהו שהוא נמשך לזה, הוא לא רוצה את זה. אז אחרי זה, אז הוא מתענג מזה, אבל הוא אחרי זה, יש לו מרירות על זה שהוא ראה את זה. נמצא שאין ענייני עולם הזה עיקר רצונו, להמשיך עצמותו אליהם, כמו בעבד קנעני, ענל. עבד קנעני, הוא רוצה את ענייני העולם הזה. וכל אחד, אנחנו תבינו, השלושה האלה זה בתוכנו. עבד קנעני זה רק הנפש. עבד עברי זה הרוח, ועמה עברייה זה הנשמה. אז מי שעדיין נמשך אחר הרצון שלו לענייני העולם הזה להתפעל מהם,
ולהמשיך את עצמותו אליהם, להידבק בענייני עולם הזה, ואז הוא עושה דברים שהם גם נגד התורה. עכשיו, היום התבוננתי קצת בדבר הזה. היום התבוננתי קצת בדבר הזה. אם אנחנו ניקח רובה דרובה דרובה של בני, של כל, של עניינים בין אדם לחברו, ואנחנו נסחוט את זה, נסחוט, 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 נסחוט. משה, אני באמצע שיעור, אני אחזור אליכם. שבת שלום, אני... כן, אני אחזור אליכם. אתה בסדר. אם אנחנו נסחוט את כל העניינים שבין אדם לחברו, שאנשים בוגדים באחד בשני, שאנשים עושים דברים שהם נגד התורה, שאנשים גומלים רע תחת טוב, אם אנחנו נסחוט את זה, יש לזה כמה בחינות, אבל המילה היא, בשביל עד שנגיע בסוף למילה אחת, אנחנו נגיע לכסף. אני למשל, שבוע, יש מישהו, אני לא רוצה, לא מספר בדיוק, יש מישהו ש... עבד עם מישהו והם לא רעבו אף פעם. וזה סיפור מלפני 17 שנה. עבדו ביחד ועבדו מצוין ועשו חסדים אחד עם השני. ואף פעם הם לא רעבו ולא שום דבר. ויום אחד החליט לעזוב. והשני לקח 17 שנה עד שהוא הבין מה שקרה פה. ואחרי 17 שנה היה שיחה עם שלושה אנשים, ופתאום אמרו משהו שאז פתאום הוא הבין למה. 17 שנה הוא לא הבין למה הוא עזב, אחרי 17 שנה הוא פתאום הבין למה. כסף. אז זה נכון, אני אגיד לכם את זה עכשיו לכיוון ההפוך. אמרו פעם לסטייפלר הקדוש, אמרו לו שיש אברכים שעושים איזה זיכוי הרבים, וזה הם עושים את זיכוי הרבים בקדושה ובטהרה, וממש מקדשים שם שמיים ברבים. אז הוא אמר להם, תשלמו להם, הם יעשו את זה עוד יותר לשם שמיים. זה הכלל. אז אם אנחנו ניקח את רוב, עכשיו אתם יודעים כמה גירושים בין איש לאשתו יש, אם הפרנסה לא בסדר? יכול להיות שהם חיו בסדר גם. גם זה נכון, ויש עוד בחינות. גם זה נכון, ויש שתי בחינות. גם בין בעל ואישה, יכול להיות שהם חיים טוב. אבל אם פתאום השתנה קצת המזל של הפרנסה, אם השתנה המזל של הפרנסה, אז בדרך כלל אישה קשה לה שאין פרנסה, אז היא מתחילה לדבר עם הבעל. ואם עוד, המצב נהיה עוד יותר קשה, אז עוד יותר ועוד יותר. אני מכיר המון מקרים של גירושים שהתגרשו. נכון, נכון. נכון. שהתגרשו רק בגלל עניינים של פרנסה. אם הפרנסה הייתה טובה, הם לא היו מתגרשים. המון מקרים. חוץ מזה, בדור שלנו, בדורות עברו, יש לנו כאלה דברים שבדורות עברו לא היה אותם. אם בדורות עברו היו בצניעות, היום צריכים זה, ולמה לשכן יש ככה ולשכנה ככה, ואוטו כזה ואוטו כזה. אני בדרך כלל לא מסתכל איזה אוטו יש למישהו אחר, ואיזה נעליים יש למישהו אחר וכו'. אבל ככה לאחרונה, פתאום ראיתי איזה קפוניות מפוארות. וכשאני מסתכל בחדשות, אני רואה כמה עולות המכוניות האלה, 300, 400, 500 אלף שקל.
הוא השתבח שמו לעד כמה, ופתיחה הוא פתח לעם ישראל, ברוך השם. אבל הצדקה צריכה להיות בהתאם. אם האוטו שלך שווה 300, 400, 500 אלף שקל, הצדקה צריכה להיות בהתאם. ולא חוכמה שהאוטו מפואר והצדקה לא. אז תשלחו לי קצת, אם זה דברים טעימים, תשלחו. אז אז בחינת עבד עברי זה כבר בחינה שכן כן הוא רוצה לעבוד את השם ויש לו כבר אהבת השם, אבל יכול להיות לו איזו התפעלות מענייני עולם הזה, אפילו כל מיני דברים שעשו, לראות משהו שעשו או לדבר משהו שעשו, אבל אחרי זה הוא מתמרמר על זה, עושה תשובה על זה. נמצא שאין ענייני עולם הזה עיקר רצונו להמשיך עצבותו אליהם, כמו בעבד כנעני, עבד כנעני ממש רוצה להידבק בענייני עולם. בעבד כנעני שבהפקר הנחלה, הוא היה מעדיף שלא יהיה שכר ועונש, למה? כי הוא יעשה מה שהוא רוצה בלי להיענש על זה, אבל זה לא המציאות. ואיינו, מפני שהנפש אלוקית מאיר עם כוחותיה בגילוי בנפש הבהמית, אז בעבד עברי, שם כבר הנפש האלוקית היא כבר מאירה בנפש הבהמית. זאת אומרת שהוא כבר מתחיל להיות עובד השם. עבד כנעני לא מחפש את זה. עבד כנעני מחפש בהפקר הנחלה, ואם אפשר לעשות כמה תאוות, אז עושים. אבל עבד עברי, שמה הנפש האלוקית כבר מתחילה להאיר בנפש הבהמית, ואז היא משפיעה עליה. ואם היא משפיעה עליה, אז הוא מתחיל לעבוד את השם. והיינו, יש הנפש אלוקית מאירים כוחותיה בגילוי, בנפש הבאמית שמתבונן בשכלו בתפילה, בגדולת השם. אז כל זה, בשביל זה אנחנו לומדים המון חסידות, כדי להתבונן בגדולת השם, בעיקר בתפילה. ולא רק בתפילה. עבד עברי זה בחינה של מישהו שחזר בתשובה, גם עבד כנעני חוזר בתשובה, רשעים מלאים חרטות. עבד כנעני זה בחינת רשעים מלאים חרטות, ועבד עברי זה כבר אחד שהוא כבר, הנפש האלוקית שלו מאיר כוחותיה בגילוי בנפש הבאמית, אז ברור שהוא, זה לא חייב להיות בעל תשובה. ברור שבעל תשובה גם כן. בדרגה הזאת, אבל גם מישהו נולד חרדי והוא רוצה לעבוד את השם, אז הוא גם כן, הנפש האלוקית שלו מאיר כוחותיה בגילוי בנפש הבהמית, שמתבונן בשכלו בתפילה, בגדולת השם, בהתאבות מאין לי יש כדומה. אז בזמן התפילה צריכים להתבונן איך הקדוש ברוך הוא בורא את כל המציאות מאין לי יש. שיש לו תשוקה ממש להשם, ופה זה כבר עוד דרגה. זה דרגה כבר יותר גבוהה בעבד עברי, שפה זה לא רק שהוא, הכוחות של הנפש האלוקית מהירים בנפש הבהמית, פה הוא כבר ממש יש לו תשוקה להשם. הוא כבר רוצה לעבוד את השם, זה כבר יש לו תאווה לעבודת השם, תשוקה לעבודת השם ולא לתאוות עולם הזה. אבל בכל אופן, היות וזה רק עבד עברי, אז עדיין הוא לא חיסל את התאוות לעולם הזה, ועדיין יכול להיות לו. יכול להיות לו עדיין
במידות, יכול להיות לו עדיין תאוות לעולם הזה. והגם שמכל מקום לא נהפכו מידותיו עד שלא יהיה לו חמדה לתאוות עולם הזה, הוא עדיין יכול להיות שהוא כבר, זה דרגה גבוהה מישהו שיש לו תשוקה ממש להשם. יש לו תשוקה לעבוד את השם. הוא רוצה לעבוד את השם. לא רק רוצה, הוא עובד את השם. התברך. הוא עובד את השם, התברך. יש לו תשוקה לעבוד את השם, התברך. אבל זה שיש לו תשוקה לעבוד את השם, התברך, זה עדיין לא חיסל לו, ועדיין לא נהפכו לו המידות, שלא יהיה לו חמדה לתאוות עולם הזה. זאת אומרת, הוא די במצר, במיצר. ככה, גם ממקום של מצוקה, אם אדם צועק לשם, זה גם כדרגה גבוהה, למה? אין, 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 אין כזאת מציאות, אין כזאת מציאות שמישהו בעולם הזה הוא לא מגיע לאיזושהי מצוקה. גם רבי זושה, ששאלו אותו איך מברכים על הרעה כשם שמברכים על הטובה, והוא אומר, אני לא מבין את השאלה בכלל, כי לי אף פעם לא היה רע, גם לא היו ילדים שלא אכלו. אז מה נגיד שרבי זושה, מה נגיד שרבי זושה הוא חסר לב ולא כואב לו על זה שהילדים שלו אין לו אוכל? חס וחלילה, מתי שכואב לו? אלא מה? יש לו ביטחון עצום בקדוש ברוך הוא שהוא ידאג להם, ובאמת זה מה שקרה, את האוכל של הילדים שלו, השכנים נתנו. עכשיו, אז אין מצב כזה אין לנו פה איזה מצוקה או איזה ניסיון. כל העולם הזה מלא ניסיונות. אברהם אבינו היה צריך לעבור 10 ניסיונות, ועוד איזה ניסיונות? זרקו אותו לתוך האש. אברהם אבינו זרקו אותו לתוך האש, זה חתיכת ניסיון, כן? ולך, היה לו בן אחד יחיד, לך תעקוד אותו. זה חתיכת ניסיון. ולא, אפילו שהשם בכבודו בעצמו אמר לו, בכל אופן יש לו רק בן אחד, ולפני איזה, הרי אברהם אבינו יכל לחכות עם העקדה של יצחק אבינו, איך הוא היה פותר את עצמו? מאוד פשוט. הקדוש ברוך הוא אמר לו, כי ביצחק יקרא לך זרע, זאת אומרת, ועכשיו הוא אומר לו, לך תעקוד אותו, אז הפירוש, אז הוא יכל להגיד, הרי הקדוש ברוך הוא אמר לי, שיצחק יקרא לי חזר, אז זאת אומרת, נחכה שיהיה בן או בת ליצחק, אבינו, ואז אני אקוד אותו. יכל לפתור את עצמו בקלי קלות, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביצחק יקרא לי חזר. אבל פה הקדוש ברוך הוא אמר לו, עלה ולעולה, הוא לא חיכה. הוא מיד לקח אותו לעולה, על הבוקר מוקדם, בהנץ, לקח אותו, לקח אותו בעלות השחר, הוא לקח אותו להקדעה, מה עם הדיבור של הקדוש ברוך הוא, כי ביצחק יקרא לך זרה, הוא לא עשה את החשבון הזה. אתם קולטים? הוא הרי יכל לפתור את עצמו. יכל לפתור את עצמו להגיד, יהיה ליצחק זרה, כמו שהקדוש ברוך הוא הסתיח, ואז אני אקוד אותו. לא. הוא אמר, אז עכשיו אני הולך. אז אין מישהו שאין לו ניסיונות, אין מישהו שאין לו עניינים של מצוקה. אבל מי שיש לו מצוקה והוא רץ לקדוש ברוך הוא, זה עצמו סימן טוב. כי אנשים, כשאנשים יש להם מצוקה, יכולים לרוץ לא על אף אחד בישראל, יש כאלה שמתאבדים. לא עלינו, אתם יודעים כמה איך קוראים לפסטיבל שהיה שם, וזה פרח לי השם שלו. נובה. כן, נובה. אז אתם יודעים כמה התאבדו? המון. יפה. ויש כאלה שרצים לסמים, ויש כאלה שרצים לתאוות. אז אם אתה רץ לקדוש ברוך הוא, אז זה נקרא מאוד. אפילו שאתה במצוקה, אפילו שאתה
אפילו שאתה בצרה. אז עבד עברי שיש לו תשוקה ממש להשם, וגם שכל מקום לא נפחו מידותיו עד שלא יהיה לו חמדה לתאוות עולם הזה. אז זה הוא המלחמה שלו הכי חזקה. צד אחד הוא מאוד רוצה לעבוד את השם יתברך, צד שני עדיין יש קישור לחמדות ולתאוות. למה? כי המידות הן עדיין בו כתולדתם. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותו. הוא עוד לא עשה, לא הגיע לדרגה של דוד המלך, וליבי חלל בקרבי שהרג את היצר הרע בתעניות. הוא לא הגיע. אז עדיין המידות בו, הגאווה, התאווה, הכבוד, כל זה עדיין בו כתולדה שלו. אלא מה? שהוא לא רוצה את זה. זה כל הנקודה. הוא לא רוצה את זה. אתה לא רוצה, אז אתה לא הולך לשם, כי אין דבר עומד בפני הרצון. הוא לא רוצה, לא רוצה את התאוות האלה. לא רוצה. ואז הוא עושה גדרים, אם קודם מסתכל בסרטים שעשו. עכשיו לא מסתכל. החליט שלא, ולא, זהו, נגמר. אבל רצונו הוא שלא יימשך אחריהם, והרי זה כמו העבד המביא כל הצטרפות בני הבית, אכילה ושתייה מן השוק. זה למדנו באדמור אמצעי קודש. דהיינו בשר ותבואה שהיו בשוק במקום רחוק מנחל בני המלך, שזהו עבודתו להביאה משם. אבל הדברים שהוא מביא עדיין הם מגושמים מאוד, ואינם ראויים לאכילה. נו, אז אתם זוכרים מה אדמור האמצעי קודש הקודשים, מי מכיר אותם? כן, היינו אותו דבר. הסתר פנים זה של הקדוש ברוך. אז מי מכין, הוא העבד עברי, הם הביא את זה מהשוק, אבל מי מכין את זה? המה עברייה? המה עברייה היא זאת שמכינה את האוכל. אז זה כבר הדרגה של הנשמה אצלנו. להביא את האוכל זה הדרגה של הרוח. הדרגה של הנשמה אצלנו זה להכין את האוכל. מה זה? להכין מטעמים לקדוש ברוך הוא. מה זה? נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. אז העבד עברי הוא זה שמביא את זה מהשוק. אבל אם הביאו חצילים, הם עדיין לא מוכנים, כן? הנה, רצתם לתנור להרבב. מה יש שם בתנור? מה יש שם בתנור? אוף? דגים? תפחי אדמה. נו, אתם רואים? אז אם תפחי אדמה. אז תפחי אדמה הוא העבד עברי, מביא את זה מהשוק. תפחי אדמה אפשר לאכול אותם ככה. קודם יש עליהם בוץ, קודם יש עליהם בוץ, צריכים לנקות אותם, אחר כך צריכים לקלף את הקליפה, אחר כך צריכים להכין אותם, לשים אותם בתבנית, ואחר כך צריכים לשים תבלינים, ואחר כך צריכים לחמם אותם, ולא לחמם אותם יותר מדי, כי אחרת הם ייצאו צרופים, כמו במדורה. ואולי אפילו יותר שרופים, הם יכולים לצאת כמו גחל, אז גם צריך. אז זה העבודה של המה העברייה. כן, צריכים להרבב, כן, נכון. ואינן ראויים לאכילה כלל, כמו התבואה ובשר חי. גם בשר חי, אתה לא יכול לאכול בשר חי, אתה לא אריה. אולי נולדת במזל אריה, אבל אתה לא אריה, אתה לא אוכל בשר חי. אם... לעשות את כל מה שדיברנו כדי שהוא יהיה ראוי. כמו התבואה ובשר חי, תבואה זה, אתה צריך לעשות לחם את זה, אתה לא אוכל את החיטה כמו שהיא. שאינם ראויים לאכול כמו שהם עד שיבשלים באש ויהפכו למהות אחר. ברגע שהם מתבשלים באש, אז הם נהפכים למהות אחר, ממהות שאי אפשר לאכול אותם למהות שכן אפשר לאכול אותם. והתגלה בהם טוב טעם מתוק לחך. זאת אומרת, החך שלנו אוהב דברים טעימים. למרות שהיה תודד, שקראו לו בן דרוסאי, הוא היה אוכל שליש מבושל. זאת אומרת, שני שליש חי ושליש מבושל. כן.
נכון, זו עבודה קשה. עכשיו, אז מי מבשל? אז אנחנו כבר יודעים, אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, אז עכשיו פה זה מוסבר עם עוד צורה, על ידי כבוד קדושת אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים. וזהו על ידי האמה העברייה שאינה בבחינת שפלות. זה כבר בחינת עולם הבריאה, שזה האמה עברייה. ויש את זה בכל אחד ואחד מאיתנו, עבד עברי בנפש, עבד כנעני בנפש, עבד עברי ביצירה, שזה הרוח. והאמה העברייה זה בבריאה, שזה הנשמה. זה כבר דרגה עוד יותר גבוהה בעבודת השם. שאינה בבחינת שפלות כל כך לצאת החוצה להביא צמקי הבית, אלא עבודתה בפנים, אש. כל כבודה בת מלך פנימה. לתקן מה שכבר הובא לבית על ידי בישול ואפייה, להופכם למהות אחר, רוחני ודקולי. אז מה אתה רואה? אתה רואה את זה, אתה רואה את זה, אתה רואה את זה באופן טבעי אפילו. חוץ מכמה גברים בודדים שהם המבשלים, כמו הייתה, שמעתי פעם סיפור של בעלת תשובה אחת שהייתה שמאלנית, הייתה מהחבר'ה בצפון תל אביב, והיא לא הייתה מבשלת כלום, אף פעם היא לא ידעה לבשל בכלל, אין לה מושג בלבשל. כשהיו צריכים לאכול, היא הייתה יורדת למסעדות שמתחת לבית שלה ואוכלת. אז מה עשה? והיא התחתנה בגיל מאוחר, אז היא התחתנה בגיל מאוחר, אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? פס עליה, מה הוא נתן לה? מי בעלה? איזה בעל הוא נתן לה? שף, נתן לה שף, ואז במקום ללכת לאכול במסעדה, אז יש לה את המסעדה בבית. אבל זה יוצא מהכלל, לא לכל אחד יש שף בבית, זה יוצא מהכלל. נו, יפה, עד רבה, יזכו להתחתן עם שף. התחתנו להתחתן עם שף כבד. כבד במצוות, כבד בכסף, כבד במידות טובות. ומי שנשוי, שישלח לו שף שיעזור לו, או שפית. עכשיו, מה אמרתי שרואה? אהה, יפה. עכשיו, אבל מה רואים? רואים שהאישה, יש לה תענוג מהם. אמנם קשה לה לעמוד, והגב כואב, והרגליים כואבות, וזה וזה, והיא ברוכה מתי שהיא מכינה סלטים, כי כשחותכים בצל אז ברוכים. אז, אבל בכל אופן רואים שהיא בתוך העניין הזה. תנו לי לעמוד במטבח, גמרתם עליי. בצבא ידענו להכין צ'יפס. שמנו שמן, היה קערה כזאת, על האש, פתחנו את הצ'יפסים, זרקנו פנימה, וחיכינו, חיכינו, בסוף יצאה חתיכה אחת של צ'יפס, אי אפשר היה להפריד את הצ'יפסים. הכל היה דבוק, כל העוגה, עוגה של צ'יפסים, ככה זה יצא. לא לשף כזה התכוונתם, כן? היה לזה טעם של צ'יפס. אבל זה הכל היה חתיכה אחת. אי אפשר היה להפריד, היה צריך לחתוך את זה. וכמו כן, עבד בירורים דקליפת נוגה, שהוא כוחות נפש הבהמית שפועלים פעולה אלוקית בתפילה. אז כל הנקודה היא מאיפה יש לך כוח להתפלל. מהנוגה דווקא, דווקא מהנפש הבהמית. אתה לוקח את הכוחות של הנפש הבהמית על מנת לפעול איתם פעולות אלוקיות, ועל דרך זה בכל המצוות, גם בתורה. הרי הרוח והגסות דנוגה רחוקה מאוד משתלשלות דקדושה.
כשאדם מביא רוח זה שיפעול פעולה אלוקית, דיינו אהבה להשם, ועדיין לא נהפך כלל ממהותו, הרי זה כמו אהבת העבד הצבועה מן השוק. לא ראוי לעלות על שולחן מלאכים עדיין, וכן הבשר החי. שכמו כן, האהבה שלו לא נשתנתה מטבעה כמו שהיא בנותה, אלא שבאה לך למלך, והוא להיות אהבה זו שהייתה לעולם הזה. כרגע היה לו אהבות לעולם הזה, לטייבס ולעניינים של העולם הזה. ועכשיו הוא לוקח את זה עם את הכוח של הנפש הבהמית ומפנה את זה לעבודת השם. אותו כוח. תאי להשם, וכן נזכו בתורה ומצוות כל היום, הוא על דרך זה. איפה יש לו כך ללמוד תורה? לעשות מצוות מהנפש הבהמית. שהרי דבר הלכה מלובש בענייני נוגה, זה טוען כך כולי. וגם דיבור פיו ומכוחות נפש הבהמית דנוגה. ועל ידי קריאתו בתורה הוא ממשיך הערת מידותיו ונדבך, שהם שישה קצוות, חזק גבוהה תפארת. נצחון יסוד של עולם היצירה, זה יצירה, בדבר ההלכה, כמאמר הזל, הקדוש ברוך הוא קורא ושונה כנגדו, עיין, תנת ואליהו חלקה לפרק שפט. והעלאה והמשכה זו, על ידי קדימת אהבה ואירה בתפילה, זאת אומרת, את זה כבר למדנו, באדמור אמצעי קודש קדשים, גם באדמור אמצעי קודש, גם בתניה קדישה, שההעלאה של התורה והמצוות זה דווקא על ידי התפילה, אז התפילה הם צריכים צריכה להיות משהו משהו, לא איזה ריצה שם, תחרות ריצה. יעשה שלום ברומיו, הוא יעשה שלום עליהם כל ישראל ועם בורמיו. כל התפילה צריך להיות בהתבוננות, כי הם גדפים, כנפיים כידוע. אף על פי שעבר ועירה עדיין לא נשתנו, ועל מי מדברים פה על עבד עברי. מהדבת הנפש, מכל מקום, הוא עלת מן, עלת מן, ומי נוקבין בקבלה, בחסידות, התארות הדלטטה, שדכתיב אם ישים אליו ליבו, וישים הוא בחינת עשייה, שישים, כל דבר שאתה שם, זה בחינת עשייה, אתה עושה משהו, שאף על פי כן רוחו ונשמתו אליו יאסוף, על ידי זה, בקריאתו בתורה, כל מקום עדיין רחוק התורה שלו מתקלל, במהות הלכות ממש. כפי שהוא עלה עטמן מטעם ענה. הרי זה כמו הבאת האבן התרועה שהיא גשמית עדיין. עד כאן להיום, גם בגלל השפעת וגם סיימנו בזה את האבן עברי, והעמה העברייה זה יהיה כבר, אם יצא השם, שבוע הבא. כשיהיה לכולם שבוע טוב, לא לשכוח להפוך את התפחי האדמה, מקווה ששאר צרכי השבת שלכם גם כן מוכנים. ונעשה פה קיצור בגלל השבת הבאה, ויש פה כמה דברים שצריכים לעשות, ואת כל הברכות שברכנו ושלא ברכנו, יחולו על כל עם ישראל בפועל ממש, ועוד לפני שבת, הקדוש ברוך הוא יחזיר את כל החטופים בריאים ושלמים לביתם בשלום, בנפשם ובגופם, עם משיח צדקנו ועם כל הישועות, כל טוב סלע, וגם אשריכם ישראל שם בלוס אנג'לס, בעזרת השם, בעזרת השם, כל טוב סלע, שבת שלום, רפואה שלמה לכל מי שזקוק לו.